ערב טוב. מתרחב הלב. אין לי מעבר למילים האלה לומר שום דבר שיביע את מה שאנחנו חשים הערב כשאני רואה את האולם המלא הזה. מתרחב הלב כשאני נזכר בהיענות של כל האומנים שאתם רואים על הבמה ועוד תראו שבטלפון קצר, אם הם רק היו פנויים, והם היו לשמחתי, הם פה איתנו והם יופיעו והם ישמיעו את כל מה שקשור להבנתם ולהבנתנו למה שמסמל ערן. אני בהחלט חושב שהאולם המלא הזה מביע יותר מכל את הסיפוק שיש לנו כשהתחלנו בתהליך הזה. התהליך בוצע על ידי, הייתי אומר, 3 אנשים. 2 שכבר דיברו פה, והם היושב ראש והמנכ"ל, כי האחריות, מה לעשות, היא לא עליי, עליהם. והמנוע מאחורי כל העניין הזה, למרות שאולי הרגו אותי אחרי זה, המנוע מאחורי כל העניין הזה הוא דורית, שאני חושב הצליחה להפעיל את כולנו בצורה מעוררת הערכה. לא הייתה שעה ולא היה נושא שלא עבר תחת ידיה. והתוצאה, אני מאוד מקווה, היא הערב הנפלא הזה, וההכרה והתחושה של צורך בסיוע לעמותת ערן. אני מקווה שכמו שאמר המנכ"ל, הנושא הזה של ערן יקבל את התחושה שלו, את החשיבות שלו, ואנחנו נגדל ונצמח ונסייע לעוד ועוד אנשים. תודה לכולם.